שלום לכולם וברוכים הבאים לסרטון נוסף של Piece of Hebrew. והיום אנחנו הולכים גם ללמוד משחק בעברית וגם לנתח קטעים מתוך סדרה חדשה שנקראת שקופים. בואו נראה קטע קצר מהסדרה ונבין למה היא נקראת שקופים. היי כוכי, מה נשמע? בוקר טוב כוכי. היי מירב. מה העניינים מירב? שלום סיגל. בוקר טוב סיגל. כפי שראיתם בקטע שראינו, יושבים שני מאבטחים בכניסה לבניין, אומרים שלום, בוקר טוב לאנשים, אבל אף אחד לא עונה להם. למה? כי שקופים זה מין איזה שם למצב די עצוב של האנשים שלא שמים לב אליהם, שהם נמצאים שם, אבל אף אחד לא כל כך שם לב לקיום שלהם. אנחנו מדברים על מאבטחים, מנקים, עובדי תחזוקה, וכל מיני תפקידים בשכר לא גבוה של עובדים שהם בדרך כלל עובדי חברות קבלן, זה אומר עובדים עם הרבה פחות זכויות, ובסדרה הזאת לוקחים את המצב העצוב הזה ומנסים להוציא ממנו את המיטב הקומי, להראות את המצבים המצחיקים שיש בחיים האלה של האנשים השקופים. שני הגיבורים של הסדרה הם דודי ואליאב, שכפי שראיתם מאבטחים דרך חברת כוח אדם, ואיך שהם מעבירים את הזמן זה לשחק ביחד ארץ עיר. משחק שבו צריך למצוא קטגוריות מסוימות על פי אות מסוימת, לפי ארץ, עיר, חי, צומח, דומם, ילד, ילדה, מקצוע. נגיד, אנחנו לוקחים את האות ח' ואז אנחנו צריכים למצוא בכל הקטגוריות האלה מילה שמתחילה באות ח', למשל ח', ארץ, חוף השנהב, עיר, חיפה וכן הלאה. הבנתם את הרעיון. מה שקורה בסדרה זה שיש מערכון שחוזר על עצמו בכל פרק, שבו דודי ואליאב משחקים ארץ עיר. עכשיו, מה שמצחיק שם, שהם תמיד משחקים באות א', זה דבר אחד, אבל מה שבאמת מצחיק, זה שהם מוסיפים מלא קטגוריות חדשות, שאין במשחק הסטנדרטי, כפי שתכף תראו. המערכון הזה, כפי שאמרתי, חוזר על עצמו בהרבה פרקים, אז אני אשים לכם פה בתיבת המידע, קישור למרתון של המערכון הזה בכל הפרקים השונים, ואז תוכלו אחר כך לעבור על זה לבד. מה שאנחנו נעשה עכשיו, נראה כמה קטעים וננתח אותם ביחד, נסביר מה קורה בקטעים האלה. אז יאללה, בוא נראה. שם של בת שרק מהשם אתה יודע שהיא מעל הרמה שלך. אדווה. אביגיל. הדבר הראשון, שם של בת שרק מהשם שלה אתה יודע שהיא רמה מעליך. הכוונה, בחורה שאתה לא בליגה שלה, אתה לא יכול לצאת איתה, להיות איתה, כי היא פשוט רמה מעליך. אני רק אגיד שהשמות שהם נתנו פה, זה לא תמיד נכון, לבחורות שהן כזה היי קלאס, אבל זה די מצחיק, ולפעמים זה כן נכון השמות שהם נתנו, להעיד על בחורות שאולי יותר עשירות, יותר ממעמד גבוה, אבל זה לא תמיד נכון, אבל עדיין מצחיק. מקומות שאפשר לקחת אוכל בחינם. אספת הורים. אולמי ענבל מעל בנק מזרחי. צריך לבוא מכופתר, חשוב. מקומות שאפשר לאכול בהם אוכל בחינם, אספת הורים. אספת הורים זו פגישה שיש בבית הספר בין ההורים למורים, שהמורים מספרים להורים איך היה הילד, אז דודי אומר זה מקום שאפשר לאכול בו אוכל בחינם, ואליאב אומר אולמי ענבל מעל בנק מזרחי, סתם שם פיקטיבי של אולם אירועים, אבל אולם אירועים כשמו כן הוא, זה מקום שיש בו אירועים כמו חתונות, בר מצוות, אז אם אתה מתגנב לשם ולא מזהים אותך, אז גם שם אפשר לאכול בחינם. דברים שמקבלים מאנשים שטסים לחול. M&M. אכילת ראש על הבופה ארוחת בוקר. דברים שמקבלים מאנשים שטסים לחול, M&M, הכוונה לסוכריות האלה,
ודודי אומר, אכילת ראש על הבופה בבוקר. אכילת ראש זה סלנג למישהו שמדבר הרבה בלי סוף. זה כאילו הוא ממש אוכל לך את הראש מרוב הדיבורים שלו, מרוב זה שהוא חופר לך על משהו מסוים. דבר מביך. או רוגולה בשיניים. אשכנזי במימונה. דבר מביך. מה זה דבר מביך? זו סיטואציה למשהו לא נעים, לסיטואציה שאתה מרגיש בה לא בנוח. כמו למשל, אם קרתה לך פדיחה, כמו שאתם יכולים לראות בוולוג שאלזה עשתה, על מה זה פדיחה, אז פדיחה זה שקורה לך משהו מביך. אז אליאב אומר, אורוגולה בשיניים, שרואים שיש לך כאן איזה משהו ירוק שאכלת בסלט, אבל מה שיותר מצחיק זה דודי אומר, אשכנזי במימונה. בהכללה אפשר לחלק את היהודים לאשכנזים ומזרחים. אשכנזים זה יהודים שהגיעו מארצות אירופה, ומזרחים אלו בעיקר יהודים שהגיעו מארצות ערב. יש חג מאוד מפורסם שנחגג אחרי פסח, שנקרא מימונה. זה חג של יהודים יוצאי מרוקו. בחג הזה שומעים מוזיקה במרוקאית, אוכלים הרבה מאכלים שמגיעים משם, וגם לבושים בבגדים מסורתיים. אז בגלל זה דודי אומר, אשכנזי במימונה, זה סיטואציה לא כל כך קשורה, זה משהו מביך. דברים שלא עושים בדייט ראשון. ארוחה עסקית ביאלו. אווירון. דברים שלא עושים בדייט ראשון, אז דודי אומר, דייט ביאלו. יאלו זו רשת של חנויות שיש בתחנות דלק, שאפשר גם לקנות שם קצת אוכל, מצרכים. אז דודי אומר שזה לא מקום מתאים לדייט ראשון, ואליאב עושה ככה את הדבר הזה, אווירון, כוונה, כמו שאמא רוצה שהילד שלה יאכל, אז היא לוקחת עם הכף ועושה לו אווירון, ככה לפה, כדי שהוא יאכל מהאוכל. עבריין מפורסם? אהוד אולמרט. אופנובנק? לא, זה האופנובנק, זה לא אופנובנק. עבריין מפורסם, אהוד אולמרט, שהיה ראש ממשלת ישראל, ואחר כך נמצא אשם בכמה עבירות, ביניהן שוחד, ולכן הוא ישב בכלא תקופה מסוימת. לא כבוד גדול למדינת ישראל שראש ממשלה ישב בכלא, אבל זה המצב. מצד שני גם אפשר להסתכל על זה כן ככבוד, כי זה אומר שכולם שווים בפני החוק, וגם אם ראש ממשלה ביצע עבירה, אפשר לשפוט אותו בבית משפט, ממש כמו כל האזרחים. והעבריין השני הוא אופנובנק, או בעצם האופנובנק. זה היה עבריין מפורסם לפני הרבה שנים, שהיה מבצע שודים בבנקים כשהוא היה מגיע על אופנוע, עם קסדה של אופנוע, ולכן הוא קיבל את הכינוי האופנובנק, שזה בעצם שילוב בין המילים אופנוע ובנק. תירוצים להתחמק מדוח. אשתי יולדת. אינני הנהג. עבד לך פעם? לא. תירוצים לא לקבל דוח. מה זה דוח? דוח זה קנס שאתה יכול לקבל אם עברת עבירה כלשהי. עבירות שאתה יכול לבצע, נהיגה במהירות גבוהה, לעבור על קו לבן, חנייה במקום שאסור. אז מה התירוצים שאתה יכול להגיד? כמובן, אשתי יולדת, הכוונה אנחנו ממהרים לבית חולים, ובגלל זה אני נוסע מהר. והדבר השני, אינני הנהג, זה רפרנס ל-Waze. אם אתם לא יודעים מה זה Waze, תראו את הסרטון שלי כאן. כשאתה מקליד ב-Waze משהו באמצע הנסיעה, אז ה-Waze לא מאפשר לך לעשות את זה, כי הוא רואה שאתה בנסיעה. אז לכן יש לחצן שכתוב אינני הנהג, אתה לוחץ עליו, זה אומר אני רק נוסע, ואז האפליקציה נותנת לך לכתוב בה. מישהי שמנצחת אותך במכות. אתי אלון של אחרי הכלא. יעל ארד. ודבר אחרון, מישהי שמנצחת אותך במכות. מכות, הכוונה מריבה בין שני אנשים, אומרים, אפשר להגיד, ללכת מכות. אז הדוגמה הראשונה היא אתי אלון.
אתי אלון זו אחת העברייניות המפורסמות בישראל. היא ביצעה מעילת ענק. היא עבדה למעשה בבנק מסוים וגנבה מאות מיליונים של שקלים. זו הייתה פרשה מאוד מפורסמת, ובעקבות הגניבה הזאת היא בסוף נתפסה ונכנסה לכלא. והדמות השנייה היא יעל ארד, יעל שם פרטי, ארד שם משפחה. ויעל ארד בשנת 92 הייתה ג'ודאית והביאה לישראל את המדליה הראשונה באולימפיאדת ברצלונה 92, מדליית כסף, ואני בטוח שיעל ארד אכן אותי הייתה מנצחת במכות אם היינו רבים, לא הייתי רוצה להתעסק איתה. זה היה הסרטון שלנו להיום, אני מקווה שלמדתם מילים חדשות וקצת דברים על התרבות הישראלית, על החיים בישראל. אם יש לכם שאלות על דברים נוספים מהסרטון, אתם מוזמנים לכתוב לי פה בתגובות. ועכשיו תורכם. סטופ. תכתבו לנו בתגובות. ארץ, ציר, חי, צומח, דומם, ילד, ילדה, מקצוע. שיהיה בהצלחה, נתראה ביום שלישי הבא בסרטון נוסף. יאללה ביי.